התהליך המעניין והחשוב ביותר שמתרחש בשנים האחרונות בזירת המשפט הסביבתי בישראל הוא הכניסה של המדינה לסכום התביעות לנזקים סביבתיים. אנחנו יודעים לתהליך הזה בעת האחרונה למעשה לראשונה. עד היום המדינה התרכזה בהליכים סביבתיים פליליים והשאירה את המישור האזרחי של תביעות הפיצויים לגורמים פרטיים. זה העלה הרבה קשיים, בראש ובראשונה השאלה המרכזית של לאן הולך הפיצוי בעצם. אם נגרם נזק לסביבה, לציבור, למה שהפיצוי ילך לקבוצה מצומצמת? המגמה הזאת התהפכה בתביעה ייצוגית בעניין הדליפה בשמורת עברונה. שם המדינה לראשונה הגישה תביעה ייצוגית נגד קצא והצהירה שהיא, כנאמן הציבור, התובעת הראויה בתיק, ולא גורם פרטי כזה או אחר. כך בית המשפט גם הכיר לראשונה בנזק של עצם אובדן ההנאה של הציבור משמורת טבע. במסגרת ההסדר בתיק, סוכם שקצא תשלם עשרות מיליוני שקלים ישירות למדינה, לצורך מימון שיקום השמורה והוצאות המדינה. המגמה הזו המשיכה גם בהצטרפות של המדינה לפני שנתיים לתביעה ייצוגית שהוגשה בגין אירוע פגיעה בשמורת הטבע אשלים. ועכשיו המדינה גם מצטרפת לתביעות הייצוגיות נגד המעורבים בפרשת דיזלגייט, בעניין הטענה לזיוף תוצאות בדיקות זיהום אוויר ברכבי דיזל של קבוצת פולקסווגן, לטובת סכום עתק של 500 מיליון שקל. המגמה הזו חשובה מאוד משלוש סיבות עיקריות. הראשונה היא שנוצר מנגנון שמבטיח שהפיצוי הולך לציבור, שהוא לא נשאר אצל עורכי הדין שטובעים. השנייה היא שכשהמדינה טובעת נוצרת הרתעה הרבה יותר משמעותית, כי למדינה יש משאבים ומומחים שלא תמיד יש לגורמים פרטיים. הסיבה השלישית היא בעצם המסר, שנזק לסביבה זה דבר שהמדינה לא מוכנה להשאיר לכוחות השוק, אלא לוקחת אחריות ישירה לניהול התהליך, לטוב ולרע.